בדברים שהרמב״ם מתייחס למה שאמרו חז"ל, אין לו לקדוש ברוך הוא לעמוד על העמוד של ההלכה, והוא עושה לנו הקדמות שנוגעות ביחס לכלל המציאות. הוא אומר כך, אין דבר שאין לו מטרה, ביחס למה שתחת גלגל הירח, מה שנקרא כדור הארץ, פה המטרה היא לתועלת האדם, כל דבר הוא לתועלת האדם. והוא אומר, יש דברים שאנחנו עדיין לא מבינים את העניין, אבל זה באופן כללי המשמעות של כל הפרטים שנמצאים בכדור הארץ. עכשיו, כמו שאמרנו, כל אחת מהמסקנות האלה הן מוכחות על פי השכל. כלומר, זה לא מדובר באיזה שהן השערות או נטיית לב וכולו, זה אמיתויות שעל פי החשבון השכלי מגיעים למסקנה שהן נכונות. כאשר מצאו שתכלית אלו כולה מציאות האדם, התחייב שנחקור גם כן למה נמצא האדם, מה תכליתו. כלומר, מה העניין במציאות האדם? וכאשר הרחו לחקור בזה, מצאו לאדם פעלים רבים מאוד, לפי שכל מיני בעלי החיים והאילנות, אין להם אלא פועל אחד בלבד או שניים ותכלית אחת, כמו שאנו רואים של הדקלים, אין פועל אלא ענוות התמרים, וכן שאר האילנות וכן החיות. נמצא מהם מה שירוג בלבד, כעכביש, מה שיבנה, כסנונית, ומה שירגור, כנמלים. זאת אומרת, כל בעלי חיים אנחנו מוצאים שבדרך כלל לבעל חיים יש מה שנקרא הוצאה לפועל בעניין מסוים. עכשיו אני רוצה לדבר על המושג תכלית. אנחנו בדרך כלל מתייחסים לתכלית של דברים במשמעות מחפשים איזושהי תכלית במובן המוסרי וכולו. כשהרמב"ם פה מדבר על המילה תכלית, על המושג תכלית, הוא מתייחס במשמעות איך הפרט הזה, איך הישות הזאת מוציאה את עצמה לפועל. זה הנקודה שבה הוא דן, כן? אם תשימו לב, לדוגמה שהוא אומר שלדקל יש פועל של ענוות תמרים. עכשיו, הוא לא דן בשאלה, טוב, בשביל מה יש תמרים בעולם? כן? אלא הוא מסתכל על הדקל ואומר, כי אתה יכול אחר כך גם לחבר את זה, זאת אומרת, והתמרים מועילים לאדם, והאדם מועיל לה... וכן הלאה, כן? זה נכון. אבל כשאנחנו מדברים על התכלית, הוא מתכוון לומר, התכלית המוכרחת על פי השכל, שהמשמעות שלה, ההוצאה לפועל של הדבר, זאת אומרת, הדבר הזה נוצר במציאות כדי להוציא את התוצאה הזאת, כדי להפיק את התוצאה הזאת. עכשיו, כשמסתכלים על האדם, רואים שהאדם, יש לו כל מיני פעולות שהאדם יכול להפיק. האדם הרי יפעל פעלים רבים ושונים, ועל כן בחנו כל פעליו, פועל פועל, כדי שידעו מה תכליתו מאלו הפעלים. זאת אומרת, אז מה עשו הפילוסופים, האנשים החכמים? הם אמרו, טוב, בוא ניקח את כל מכלול הפעולות של האדם, ונתחיל עכשיו לעשות בורר בתוך הפעולות האנושיות, וננסה להבין איזה פעולה היא הפעולה התכליתית. כלומר, היא העניין שהאדם נוצר בשבילו. הוא מצאו כי תכליתו פועל אחד בלבד, שואר פעליו אומנם אל התמדת קיומו, כדי שלם באותו הפועל אחד, והוא ציור המושכלות וידיעת האמיתות כמות שהן. זאת אומרת, אחרי שאתה עושה חשבון למכלול העניינים הכלולים באדם, ובכלול הפעולות, אתה תגיע למסקנה, שהפעולה שבשבילה נוצר האדם היא הפעולה של ההשכלה. עכשיו שוב, הוא לא נכנס עכשיו לשאלה מה מועיל להשכלה. הוא לא דן בשאלה הזאת. כלומר, בשביל מה אנחנו צריכים אדם משכיל? הוא דן בשאלה היצור הזה, מה התכלית של מציאותו, כלומר, מה ההוצאה לפועל של קיומו. כלומר, כשאתה תראה אותו מוציא לפועל את קיומו, מוציא לפועל את עצמו באופן מסוים, אתה תוכל להגיד, תוכל לומר, זה ההוצאה לפועל של מציאותו. כי אי אפשר שתהיה תכלית האדם לאכול או לשלוט או לבעול או לבנות קיר או להיות מלך, לפי שכל אלה מקרים קוראים לו לא יוסיפו בעצמותו. כלומר, הרמב״ם עכשיו מנמק את המסקנה הזאת, למה הגיעו למסקנה שהתכלית של האדם היא ההשכלה, כלומר, היא השגת האמת בשכל, כי לאכול, לשתות וכולו אי אפשר לומר כיוון שזה לא מוסיף על עצמותו, כלומר, נניח את אדם אוכל ושותה, מה הוא עושה, מה יוצא מזה? הקיום, כלומר, לא, אין פה שום תוספת, הוא שורד. עכשיו, מלך, נניח, מה העניין בזה שיש מלך? בזה שהוא דואג שהרבה אנשים ישרדו, כי המלך הוא מארגן את העניינים האלו של המציאות האנושית. עכשיו, אתה יכול להגיד ש... המלך גם דואג לזה שהם ישכילו, אבל אז באיזה גוף אתה אמרת שההשכלה היא דבר יותר משמעותי מאשר עצם הקיום הבסיסי של האדם. אז לכן אי אפשר לראות אותם כפעולות תכליתיות, שהם תכלית האדם, אלא הם רק
כן, נוגעות לעצם הקיום שלו, ועוד שהוא משתתף בכל אלה הפעלים, זולתו מן הבעלי חיים. עכשיו, עוד טיעון יש כאן, הרי נקודת המוצא הפשוטה, שאם יש יצור שהוא שונה מהיצור האחר, אז כנראה יש לו גם הוצאה לפועל אחרת. עכשיו, אם נניח שזה הדברים שהם משותפים בינינו לבין בעלי החיים, בשביל מה צריך לברוא את המין האנושי? והחוכמה היא אשר תוסיף בעצמותו, ותעתיקו ממצב שפל למצב נעלה, לפי שהאדם בכוח ושם להיות אדם בפועל. כי האדם קודם שישכיל אמנם הוא כבהמות, כי אין האדם נבדל משאר מיני בעלי החיים, אלא בהיגיון, לפי שהוא חי בעל היגיון, הכוונה בעל השכלה. רצינו לומר, בהיגיון ציור המושכלות, והנכבד שבמושכלות ציור אחדות השם יתפרה ותרומה, מה שכרוך בזה מן האלוהיות, לפי ששאר החומות אינם להתלמד בהן כדי להגיע לחומה האלוהית, והדיבור העניין זה אטומו ירח מאוד. אנחנו ננסה להבין את המשפטים האחרונים של הרמב״ם. קודם כל צריך לדעת, כשהוא אומר שבן אדם שהוא לא משכיל, כלומר לא משיג את האמת בדרכי השכל, לא משיג את האמת בדרכי השכל, הוא לא בן אדם, אלא הוא בעל חיים, הוא לא התכוון לכתוב את זה לתפארת המליצה בשביל השיחת מוסר. ככה הוא סובר. אדם שהוא לא חי מתוך השגת המושכלות, כן, שזה תכלית המין האנושי, הוא לא אדם. הוא בעל חיים על שתיים. כי פשוטו. עכשיו, החשבון שהוא עושה הוא חשבון פשוט. אם הגענו למסקנה שהתכלית של האדם, וזה העניין שלו כאדם, זה להוציא לפועל את ההשכלה, כן, את השגות השכל, אז כשאתה לא פועל בצורה כזאת, נניח תעשו כל הזמן בהישרדות. דרך אגב, בני אדם, כן, צריך להעריך בזה, אבל תחשבו על זה, רוב הזמן של, של, של בני אדם, זה לא בהשכלה, הוא מדבר גם על ההשכלה, איך שתופסים אותה היום. כן, זה יותר או בקיום, זה נוגע לקיום, או שזה נוגע לחוויות והנאות, והנאות החושים. כן, שסביב זה מסתובבים רוב החיים של רוב בני אדם. כן, או הקיום, או חוויות והנאות החושים. הרי תחשבו, נניח שאדם עובד באיזושהי עבודה. עכשיו, מה הוא עושה? כן, ברוב ככל העבודות שקיימות בעולם, זה עבודות שנועדו מבחינת האדם שעושה, זה להשיג כסף. בשביל מה צריך להשיג כסף? במובן המהותי של הדבר הזה, עצם הקיום שלך. בלי שתשיג משאבים לקיום, אז אתה לא תהיה קיים, אתה צריך להתקיים. כן, אז זה לא מקדם אותך לשום מקום, זה רק משאיר אותך שורד. עכשיו, נניח שאתה אידיאליסט, ואתה אומר, לא, אני לא עושה רק למען עצמי, בשביל שיהיה לי כסף, אלא אני עושה גם למען החברה. כלומר, מה אתה עושה? נניח שאתה מייצר בגדים. כן, או שאתה מייצר, לא יודע, בדיוק, מכשירים שמקילים על חיי האדם. עכשיו, בוא נשאל, בשביל מה צריך את המכשיר הזה? בשביל שבני אדם יוכלו להתקיים במובן הפיזי. כן, אז שוב פעם, זה הכל סביב הקיום, זאת אומרת, בין אם הקיום של האדם עצמו, בין אם הקיום הוא של אנשים אחרים. עכשיו, מטרה יותר נמוכה מעצם הקיום, זה כדי לגרום לבני אדם הנאה. זה עוד יותר נמוך. זאת אומרת, נניח שאתה עסוק בליצור מכשיר שהתכלית שלו זה שבני אדם יהיה להם יותר, יותר הנאות גשמיות. אתה מייצר עכשיו אני יודע מה, איזושהי תוכנה של המחשב, שבני אדם יכלו לראות הרבה סרטים בתוכנה הזאת. ומה המטרה בראיית הסרטים? מבחינת בני אדם, זה מין שעשוע שקשור לחוויות החושים. זאת אומרת, אתה בעצם חי באופן כזה שאתה מעצים אצל בני אדם את חוויות החושים. זאת אומרת, זה עוד יותר גרוע מבהמות, כי לפחות בהמות עסוקות בהישרדות, אתה גם עסוק רק בלמלא כל הזמן את החיים בחוויות חושיות. כן, זה אפילו יותר נמוך מבהמות. בהמות לא כל היום מחפשות את חוויות החושים, כי הן גם לא מספיק מתוחכמות כדי להביא לעצמם סביבה כזאת. כן, תחשבו, סוס, בסופו של דבר, הוא עושה את העבודה. גם חמור עושה את העבודה. כן, ככה כתוב בספר ישעיהו, נכון? ידע השור קונהו וחמור רבוס בעליו, ועמי לא התבונן וכו', נכון? כבר בעצם מה ישעיהו מוכיח אותם? הוא אומר, תשמעו, בעלי חיים, לפחות מוציא לפועל את עצמם, על פי מה שהם נבראו עליו. אבל אתם, מה אתם עסוקים? עסוקים בלמציא המצאות שהם כל הזמן יעצימו את החוויות החושיות. זה יותר גרוע מהם, כי הם עסוקים בעצם הקיום, אתם עסוקים בהעצמה של התכונה החומרית של החיים. כל הזמן, לחפש את החוויה.
עכשיו, בטח אם אתה עושה את זה למען האחרים, כן, למען במחאות כפולות, שזה בעצם התכלית והמטרה, אז עוד יותר, אתה גם חוטא ומחטיא. אתה גם מעצים במין האנושי את הנטיות החומרניות האלה. בסדר, הקדוש ברוך הוא יש מהלך. אנחנו יודעים שבסופו של דבר הכלים האלו, אפשר להשתמש בהם גם לקדושה, וגם השאלה גם מבחינת הנפש, שתופסים את זה, ברור שאפשר להשתמש בזה גם לדברים חיוביים. אבל כל זמן שהמחשבה של האדם היא על הצד החיצוני הזה, החומרני הזה, אז שם זה נמצא. עכשיו, מה התחום הכי נחשב משמעותי היום מבחינת הרפואה, נכון? זה תחום כבד, רציני, תמועיל העולם. ומה עושה הרופא? מחזיק לנו את הגוף, זה הסיפור. זאת אומרת, זה משהו שנוגע לבסיס החיים, לבסיס החיים. עדיין לא דיברנו, כן, זה הקיום, הבסיסי. עדיין לא דיברנו על הוצאה לפועל דרך הדבר הזה. כן? זה לא שזה לא חשוב, זה חשוב מאוד, אבל צריך להבין בסופו של דבר לאן זה מגיע. זאת אומרת, מי שהפעולה שהוא עושה היא להעמיד את עצם הקיום, זה חשוב מאוד, אבל זה לא הוצאה לפועל. ומי שעסוק להעשיר במרכאות את המציאות שלנו בחוויות חושיות, הוא משפיל אותנו יותר גרועים מבהמות. כן? זה מה שמתכוון פה אדם. שאדם כל הזכיר, עכשיו, הוא תפס את זה, ובזה אנחנו נסיים להיום, שהאדם במצב של ההשכלה הבסיסי שלו, כלומר שאנחנו נולדים, תינוק שנולד, הוא שכל בכוח, הוא בפוטנציאל. השכל שלנו במצב הראשוני הוא אפס. כן, נקרא לזה ככה, ההשכלה בפועל של תינוק בן יומו, אולי זה גם עוד קודם, שאלה באיזה שלב מתחילים להשכיל, אבל בוא נניח שכשיוצאים מהרחם מתחילים להשכיל, כאילו לקלוט איזשהו משהו ולהתחיל להשכיל, בשלב הראשון זה לוח חלק. זאת אומרת, כל תינוק שנולד, נגיד זה במושגים שאנחנו מדברים פה, הוא בעל חיים שיש לו פוטנציאל להיות בן אדם. זאת ההגדרה. זה לא בשביל השיעור מוסר, זאת האמת כאילו המדעית של ההגדרה של בן אדם שנולד. זה בעל חיים שיש לו פוטנציאל להיות בן אדם. אבל לא יותר מזה. עכשיו, אם הוא יתעסק בהוצאה לפועל של השכליות, אז ככל שזה יהיה יותר קיים, זה יהיה יותר בן אדם. טוב, אנחנו נעמיק בזה גם בפעמים הרבה פעמים שנייחסים לרמב״ם את העניין של ההשכלה, כאילו זה מדובר באיזה מין פתיחות וכולו. הרמב״ם סבר שזה המחויבות שלך. מה זה מחויבות? זאת אומרת, כשאתה נאמן לטבע הבסיסי שלך כאדם, אתה צריך להתעסק בנקודה המהותית שלך כאדם. שזה העניין של השגת האמת השכלית. עכשיו, למה השגת האמת השכלית היא דבר בעל ערך? אנחנו נדבר על זה בפעם הבאה, ולא נדבר במה שהוא אומר שזה מתייחס דווקא לדעת אלוקים. וכל החוכמות האחרות, הן משמשות לאיזשהו משהו אחר, שהוא נמוך מאשר ההשכלה ברמה הגבוהה הזאת של דעת האלוקים. כן, אנחנו פרק י' ג'